מה הקשר בין גישור לאומנות? במרכז לגישור ודיאלוג ברמת גן רואים בגישור אומנות. הם ביטאו זאת ביום כיף שהתקיים בפארק מרום נווה, בו השתתפו במהלך היום קבוצות מתושבי העיר. מצאתי את הסלע הזה הגדול שחורים עומד כאן וחוצץ בין האנשים, ואמרתי בוא ניקח את החציצה הזאת ונסה לעשות גישור בין אחד לשני. גישור הוא אומנות, ולכן אנחנו הזמנו לכאן שותפים ותושבים על מנת שיקחו חלק באמירה נורא נורא חשובה שלנו, שמחלוקות אנחנו פותרים בהסכמה. הבחורה היפה הזאת, אני קודם כל מאוד התרגשתי לצייר אותה, זאת הבת שלי מיקי. המטרה שלי שהציור הזה כולו יהיה חורים, שכולם יאהבו את הציור שלי ולא יהיה אחד שהציור הזה גורם לו איזשהו הרגשה לא נעימה. אז הפשרה הייתה להאריך את השמלה. כמובן אחרי שהארכתי את השמלה באו כאלה לבדוק אם השמלה אורכה יותר מדי או פחות מדי. היה מאוד הרבה דיאלוג פה בכל העניין הזה, וזה מאוד מוצא חן בעיניי ומאוד קשור למה שאנחנו עושים. יפה! באגף השירותים חברתיים, מחלקת משאבי קהילה, אנחנו מנסים לראות כל הזמן את הצרכים של הקהילה. אחד מהצרכים זה באמת שאדם נמצא בתוך מחלוקת בסכסוך, או אפילו שקהילה נמצאת בסכסוך. ופה מגיע מרכז הגישור והדיאלוג בקהילה. כל הנושא האמנותי פה אמור לגרום לתושבים ולבאים להשתמש בפארק הנפלא הזה וליהנות ממנו, לקבל השראה, להבין שהמגשרת הנפלאה הזאת היא סייעה כרגע לשני הצדדים שעומדים על סלע המחלוקת, אגב, רעיון מדהים של האמן רמי מאירי, לפתור את הסכסוך ביניהם, וכולם נורא נורא שמחים, הם צועדים באמת לחיים משותפים ושמחים. כל המיזם הזה של אומנות הגישור, המטרה שלו היא בסוף להנגיש את השפה הזאת של כל ילד וילדה וכל תושבי רמת גן יזכו להכניס את השפה הגישורית אליהם הביתה ויהיו חשופים מכל מקום אפשרי, גם בבתי הספר דרך המגשרים המתנדבים, גם בפארק הציבורי אפילו שהם מגיעים לשפה של הגישור, וכמובן גם כשיש סכסוך להיעזר במגשרים המדהימים של מרכז גישור ודיאלוג בקהילה כדי ליישב את הסכסוכים שלהם. אנחנו מאמינים במרכז שאנחנו פוגשים באנשים שהסתכסכו, שרבו, שעם הקשבה אנחנו יכולים להגיע לתוצאות הרבה יותר נוחות. אנחנו מאמינים לא רק בהסכמים, אלא בדרך, בדרך של להבין אחד את השני, בדרך להתחשב אחד בשני. בהדרכת צייר הקירות רמי מאירי, איתרו התושבים את קיר ההידברות. יש פה את שלושת הדמויות האלה שאתם רואים, הצלליות, הם ייבנו לאט לאט מאנרגיה של אנשים. זאת אומרת, תהיה שכבה על שכבה על שכבה של אנרגיה שכל אחד יוסיף ונבנה את הציור. 1, 2, 3, go! חשוב לנו לציין שהשירות הוא חינם, אנחנו לא גובים תשלום, אנחנו באמת רוצים שלא יימנע מאף תושב, אף בעל עסק בעיר. לא תימנע האפשרות הזאת למעשה של לבוא ולפתור את המחלוקות שלהם בהסכמה.